שלום, אני אראה לכם איך מרכיבים את הקילה. אני מכניסה את המוט לפתח הזה שיש בקילה, ואני מלבישה את הקילה, את הטול, על המוט עד הסוף. כשאני מגיעה לסוף, פה זה סגור, זה לא יוצא, אבל הפתח נמצא בנקודה הזאת למטה. אני רוצה להוציא את המוט של הקילה מהנקודה הזו, אז מה שאני עושה, אני מטה קצת את המוט למטה. רואים? במקום להוציא מפה, מטה קצת את המוט למטה בעדינות, ומשחילה אותו, מעלה את כל הטול לחלק העליון של המוט, ככה שכל הסרט סוטן של הטול נמצא ככה בהריסה מולבשת. כשכל הקילה מולבשת, הפתח נמצא כאן, ומה שאני עושה, אני לוקחת את החלק התחתון של המוט ואני משחילה אותו לתוך ההריסה. בקצה של ההריסה מתחבאת מסילה שקופה כזאת. כל מה שאני עושה, את המוט כמו שהוא עם הקילה, דוחפת פנימה עד הסוף, ואני משודרת את הקילה מסביב להריסה.